תני להם לפה. לא מפחדת, קשה להם להבין. יופי נועה. היא לא מפחדת. בואי לפה נועה שאני אצלם אותך. היא מלקקת אותה תשמע. עדיין אחר כך. יש לה אימא חולה סטרילית. מה זה? מה זה מיכלי? תאכילי, כן. דה. קחי, נינה. אוי! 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 תעמדי מאחורי מיכל שלא תיבהל ותיפול אחורה. תביא עוד אוכל אמא. תנו לה להתרומם. גם אמא רוצה... כפיים, כפיים. נו. תעמדי לידם.